וחצי, בלי קשר אם יש להם משמעות או לא. אתה אמרת, אני זוכר שני דברים. אמרת, אני זוכר דברים שיש להם הרבה משמעות, ודברים שקרו בשבוע, חודש האחרונים. זה מה שאתה אמרת. כן. אבל אתה אומר שאתה לא זוכר מה אכלת לפני שבוע וחצי. כן, אבל אני כן זוכר, למשל, נגיד לדוגמה, אני זוכר, יש לי איזה זיכרון של, לא יודע, ראיתי מישהו... למה החלטת שבוע וחודש? למה אמרת שבוע וחודש? למה אמרת דווקא את התאריכים האלה? כי זה מה שנראה לי ש... אתה לא זוכר דברים לפני חודשיים? לא, זוכר, אבל אתה יודע, אבל דברים... לפני שלושה ימים, אתה זוכר מה לפני שלושה ימים עשית בשלוש בצהריים? לא. נו. אז אתה לא זוכר אפילו בכלל לפני שלושה ימים. אבל לפעמים אני כן זוכר את זה. לפעמים אני כן זוכר. בסדר, לפעמים אתה גם זוכר מה לפני שנה. אז למה אמרת עדיין שבוע או חודש? אני לא יודע כאילו מה זה תלוי. אז תסביר לי עוד פעם, אז מה אתה זוכר? אני מבין שאתה מתכוון שזה דברים שחשובים בעיניי, אני זוכר, אבל... זה נכון. אבל אני גם זוכר דברים שהם לא חשובים לי. שזה דברים שהם כאילו... נכון, ולמה אתה זוכר אותם? נגיד למשל... מה המכנה המשותף של הדברים שאתה זוכר שהם לא מספיק חשובים? שבאותו רגע, זה עלה לי למודעות. לא, זה מה הפירוש של המילה זוכר, אבל מה גורם לך לזכור אותו? מה גורם לו להישאר במודע שלך, באופן מודע? לא יודע, זה יכול להיות סתם משהו, נגיד הלכתי ברחוב ונתקלתי במישהו, וזהו, עכשיו אני זוכר שהיה לו חולצה מסוימת, זהו, עכשיו אני זוכר את זה, אני נכנסתי לרוב שלו. אם זה אחרי שלושה ימים? אז אני יכול להיות שאני אזכור את זה. יכול להיות. כן. זה קורה. אתה רוצה להגיד עכשיו אתה זוכר איזה חולצה יש לו? לא. אה? אבל דיברת את זה לפני שתי דקות. אמרתי, לפעמים קורה, לפעמים זה לא קורה. בגלל אני רוצה להבין. אני מסביר לך, יש פה שני דברים שהם אחראים אם תזכור או לא. אחד, כמה קרוב זה קרה לעכשיו, לרגע הזה בציר הזמן. שתיים, כמה זה היה בעל משמעות עבורך, כמה זה שינה לך משהו, כמה זה חשבת שזה משנה לך משהו. יש שני הפרמטרים. ככל שזה יותר קרוב לעכשיו, פלוס, ככל שאתה חושב שיש לזה יותר משמעות, ככה אתה תזכור את זה יותר. אתה הבנת? לא, אני חושב שזה זכר ב... זה המכנה המשותף של כל דברים שאתה זוכר. השילוב של ככל שזה יותר קרוב לעכשיו, ככל שעבר פחות זמן מעכשיו, פלוס, מהרגע שזה קרה עד עכשיו, פלוס, ככל שזה נראה לך יותר חשוב, ככה אתה תזכור את זה יותר. זה אתה מבין? אתה מבין את הנוסחה? מה אתה מבין? זה שילוב של שני הדברים, שככל שהזמן יותר קרוב לעכשיו, וגם שככל שאני מייחס לדבר יותר משמעות, אז ככה אני אזכור את זה. יפה, בדיוק עכשיו. כשאתה פוגש מישהו, איך אתה יודע אם הוא בן אדם טוב או בן אדם רע? לפי מה שאתה זוכר עליו. אבל לפעמים אני מרגיש שאני מקטלג בן אדם גם סתם במבט. לא, זה משהו אחר. זה בסדר, מקטלג זה מקטלג. אבל אתה לא אמרת אם מישהו לא אוהב אותי בגלל שהוא מקטלג אותי, אמרת בגלל חוויות שהצטברו, נכון? האמת, זה מה ששאלת? כן. אם אתה אומר, יש מישהו ששונא אותי בגלל איך שאני נראה, מה לעשות? זו שאלה אחרת. אתה אמרת, בהנחה שהוא לא אוהב אותך, נגיד, שיש לו מטען מסוים כלפיך, בגלל חוויות שהצטברו, זה מה שאתה שאלת, נכון? אני שואל לך פעם, שאתה פוגש בן אדם, נגיד, ניטרלי, איך אתה יודע אם הוא טוב או רע, איך אתה מחליט? לפי מה שאתה זוכר לגביו. יש שאני זוכר שאני אוהב אותו, אני זוכר שאני לא אוהב אותו, אני זוכר שטוב לי איתו, זוכר שלא טוב לי איתו. אוקיי? עכשיו, אז מה זה בעצם אומר? אז מה אנחנו מבינים מפה? כשאתה פוגש מישהו, נגיד אותו, איך אתה יודע אם הוא טוב או רע, לפי מה אתה חושב כרגע אם הוא טוב או רע? לפי מה שאתה זוכר לגביו. אוקיי. עכשיו, מה תלוי מה אתה זוכר? לפי החוויות היוצאות דופן שלך מולו, פלוס הדברים שקרו איתו לאחרונה. וככל שזה גם יותר חזק, זה גם מנטרל אחד את השני. כאילו, אם נגיד את החוויה יוצא דופן מאוד גדולה איתו לפני זמן מסוים, לטוב או לרע, זה יכול להיות יותר חזק מאשר מה שקרה לפני שתי דקות. זה אתה מבין? אבל מה זה אומר בעצם? זה אומר, מה הבנת על כך קודם כל? אם אני מסתכל נגיד על בן אדם, אני שואל כאילו אם הוא טוב או רע, לגבי, אז... בדרך כלל כאילו אני עושה את זה, אני מחליט לפי מה שאני זוכר לגביו. אם אני זוכר חוויות טובות לגביו, אז אני חושב שהוא טוב. ולפי, ומה תלוי מה שאתה זוכר לגביו? לפי העוצמה של החוויה, פלוס הזמן שזה... פלוס הזמן שעבר מאז, יפה בדיוק. ולכן, וככה זה עובד. ככה זה עובד כרגע לפחות. ככה זה עובד במוח כרגע. ולכן, אם אתה רוצה לגרום למישהו לחוות אותך בצורה אחרת,
אז אתה יכול לשכתף את מה שהיה על ידי יצירת חוויות גדולות, בעלות משמעות, פלוס שיקרו כרגע, ואז במילה לדרוס את העבר. זהו. ואמרת מקודם משהו ש... הבנת? כן. אם נגיד מישהו לא אוהב אותך, ואת רוצה שהוא אוהב אותך, אז ככל שיהיה לו יותר חוויות טובות, שהוא יחווה אותן כטובות מולך, ושהן יהיו גדולות, פלוס שהן יקרו עכשיו ולא קרו בעבר, כאילו אם פעם היית טובה למישהו, ואחר כך היית רעה אליו בעיניו, הוא לא אוהב אותך, אז את לא יכולה להגיד אבל פעם הייתי טובה אליו, זה לא משנה, כי הוא זוכר את מה שקרה האחרון, זוכרים את האחרון, לא זוכרים את הקודם. כאילו, מבינה? כשאת נכנסת לבנק, מה שמשנה להם, זה גם מה ההיסטוריה של החשבון, אבל גם מה קורה כרגע בחשבון. אם כרגע את במינוס, זה לא משנה להם שפעם היית בפלוס, או להפך, זה משנה, אבל פחות. אלא אם כן פעם היית בפלוס מאוד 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 גדול, או במינוס מאוד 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 גדול, שאז אולי כאילו כן משפיע. זאת אומרת שאם כרגע יוצרים חוויות טובות לאורך זמן, פלוס מנסים שהחוויות האלה יהיו בעלות משמעות עבור האדם השני, לא בעלות משמעות עבורך, אלא בעלות משמעות עבורו. זאת אומרת, יכול להיות שעבורך ליצור חוויה טובה מולו זה לעשות X, אבל עבור חוויה טובה זה משהו אחר בכלל. זאת אומרת, אם מזהים מה המהות של מה שמציק לו, מה המהות של מה שפגע בו, מה המהות של מה שהוא כועס, ואומרים אוקיי, ואת זה עכשיו יעשה ההפך. שהוא יבין שזה ההפך, אז זה משכתב את הקודם. ככה עובד המוח. אוקיי. ואתה אומר שאי אפשר לחזור בדיוק למצב ההתחלתי, אבל אפשר להגיע לפחות ל... לא צריך לחזור, לא, אתה יכול לחזור לאותו מצב רגשי התחלתי, זה כן. כן, זה שאני... התחלתי אתה לא יכול, אבל לרגע שהתחלתי אתה יכול. אוקיי. או אתה מבטאים מסוים יכול. עכשיו, מתי זה לא יעבוד, או מתי יהיה יותר קשה שזה יעבוד, בוא נחשוב, תחשוב אתה בעניין, לכאורה, אתה הבנת מה אמרתי עד כאן? מה הבנת? מה לעשות בעצם כדי לגרום מישהו לא אוהב אותך אם הוא לא אוהב אותך? מה לעשות? ליצור אצלו חוויות משמעותיות, כמה שיותר כאילו בעובר. משמעותיות בעינם. בעינם. ש? ש? שמה? שעושה לו טוב. שעושות לו טוב בעיניו, ושהם יהיו לאחרונה. יפה. עכשיו, מתי זה לא יעבוד, ומתי יהיה הרבה יותר קשה שזה יעבוד? מתי זה לא יעבוד, ומתי זה לא עובד, ומתי זה... למתי למרות שאתה עשה את זה, אם נגיד אתה עשה את זה, זה לא יעבוד. בסדר? שיש לו מחויב יותר גדול? אם לדוגמה, הבן אדם החליט, אני, הבן אדם הזה שרוף אצלי. אז מה שקורה, שכל מה שאתה עושה, הוא כבר מפרש את זה לרעה. כל מה שאתה עושה, מפרש את זה לרעה. אתה תביא לו פרח, הוא יגיד, הוא בא לנצל אותי. אתה תעשה לו ככה, הוא יגיד, הוא בא לפגוע בי. אתה תביא לו כוס מים לשתות, הוא יגיד, הוא מנסה להרעיל אותי. לא משנה, מה שאתה עושה, הוא יפרש אותך לרעה. אז, עכשיו, דרך אגב, יש גם את ההפך. זאת אומרת, אם אתה נגיד, מישהו אוהב אותך, נגיד, ואז אתה נהיה רע אליו, יכול להיות שהוא כבר מפרש את זה לטובה. הוא אומר, לא, הוא אוהב אותי, הוא אוהב אותי, הוא אוהב אותי, הוא אוהב אותי. גם זה קורה לפעמים. נכון? כאילו, אם אתה רוכש את האמון של מישהו ואז אתה מנצל אותו, ואז הוא כבר מתחיל לחשוב, בגלל שאתה מנצל אותו, זה בגלל שאתה אוהב אותו בכלל. אהבה תחסר, אני חושב. אהבה תחסר, הקשיים, איך זה עוזר לך בזכות? על כל הקשיים תחסר. אז אני מסביר, אם אתה כבר אוהב מישהו, אתה דן אותו לקו זכות, אם אתה לא אוהב מישהו, אתה דן אותו לקו חובה, לפעמים, אוקיי? אז מה עושים בכזה מקרה? קודם כל, הבנו את המצב. יכול להיות מצב שלא משנה כבר מה תעשה, הוא אומר לא, הוא מנסה לרמות אותי, הוא לא יודע מה. אז מה עושים בכזה מקרה? אז קודם כל בכזה מקרה, אז יש דברים שאתה יכול לעשות משהו כל כך גדול לטובה, עד כדי כך שהוא כבר לא יוכל להגיד שזה לרע, לדוגמה. זאת אומרת, כי גם לפרש משהו לרעה, גם בשביל זה צריך להתאמץ. נגיד שאתה נותן למישהו משהו, הוא אומר לא, הוא מנסה לפגוע בי, כדי להפוך את הטוב לרע, גם זה צריך להתאמץ. זה לא, אם זה לא כאילו בקל לקחת דבר טוב ולהפוך אותו לרע. עכשיו, אם אתה תעשה דבר שהוא מאוד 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 טוב, נניח, אז הבן אדם יכול להגיד, אוקיי, זה בטוח שזה טוב, כאילו זה כבר לא יכול להיות שזה רע, אוקיי? זה אחד. אבל שתיים, תלוי גם כן, זה דבר אחד, אוקיי? דבר שני, זה תלוי מה האינטרס של הבן אדם השני. זאת אומרת, אם מביאים למודעות שלו, או אם בצורה כלשהי גורם לו להבין, אוקיי, אני מבין שאתה מפרש ככה וככה, כי ככה וככה, אבל תהיה מודע לזה שזה לא בהכרח הפירוש הנכון. אז אם זה למודעות, אז אם זה בן אדם שהחליט שהוא לא רוצה להראות לך יותר, כך הוא החליט נגיד,
אז בעיקרון זה לא יעזור לך. אלא אם כן אתה ממש תתעקש וזה יעזור לך, אוקיי? אבל על פי הפשט הרגיל... מה זה תתעקש? אם אתה תגיד, אני מוסר את החיים שלי כדי שהוא אהב אותי. לא שהכל אני נותן כדי שהוא אהב אותי, הוא אהב אותך. איך? אתה עושה את זה? אתה עוד לא הגעת לשם, חכה. לא, אני מוסר... חכה, חכה. אתה משלם לו משכורת. אתה קודם מדבר פה על שיחה, נכון? לא, על התנהגות. רגע, שנייה. קודם כל, בעיקרון... אם אתה תחליט, אני רוצה שזה יקרה, זה יקרה. קודם כל לא משנה מה אתה רוצה. לא משנה מה אתה רוצה, זה יקרה. בסדר? עכשיו, אני אבל לא אומר על מצב של מסירות נפש. בוא נדבר עכשיו על פי הפשט. אם הבן אדם, אז אני אגיד עוד פעם, על פי הפשט, אז אם הוא נגיד החליט שהוא לא רוצה יותר, נגיד הוא נפגע, הוא אומר לה, אני יותר לא רוצה לחזור לקשר עם הבן אדם הזה, כי אני מפחד שאני אפגע, ואז כל מה שקורה הוא אוטומטית אומר, לא, זה רע. למה הוא אומר זה רע? כי הוא מפחד להיפגע, הוא מפחד להתאהב מחדש, ולהיפגע מחדש, מניח. אז קודם כל, גם לזה יש פתרון, אבל זה הרבה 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 יותר קשה, כי השני יש לו מחויב הרבה הרבה יותר גדול. אבל בהנחה שזה לא המצב, בהנחה שהבן אדם עדיין איתך בקשר, בהנחה שעדיין יש לו אינטרס ורצון לאהוב, אז אומרים לו, אוקיי, אני מבין, הוא כאילו מביאים למודעות שלו, כאילו תהיה מודע לכך שאתה חווה אותי ככה וככה בגלל שככה וככה, ותהיה מודע לכך שיכול להיות שמעכשיו דברים טובים שאני אעשה ותפרש אותם ככה וככה, תהיה מודע לזה, ומאחר שיש לך רצון שכן תהיה אהבה, אז תהיה מודע לזה שכשאתה חווה חווה, תנסה לפרש אותה לטוב ולא לרע. אתה יודעת מה אמרתי? מה אמרת? ולהעלות את זה למודעות. זאת אומרת, להגיד לו, אוקיי, אני מבין שעכשיו אתה מפרש את ההתנהגות שלי ככה וככה, זה כיוון שלילי בעיניך. בגלל שיש לך זיכרונות רעים וכו'. כן, בגלל שאתה זוכר מה שעשיתי כאילו בדברים האלה, וכאילו להסביר לו שזה לא חייב להיות ככה פירוש. וזה יעבוד בהנחה שיש לו אינטרס ורצון כן לפתור את העניין. זאת אומרת, אם יש בן אדם שאומר, אני כן רוצה שלא תהיה מריבה, אז אם מסבירים לו את זה, אז יש סיכוי יותר גדול שזה יעבוד. כי אז הוא כאילו מודע לזה. אוקיי, עכשיו, מה קורה אם הוא נגיד, אומר, לא, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אוקיי? אז אתה הולך לקטע של קודם כל להבין מה הוא מפחד בכלל. מה הוא מפחד? אתה מבין, להבין מה המחויב שלו. עכשיו, אם נגיד זה מישהו שלא רוצה להתאהב, כי הוא לא רוצה נגיד להיפגע, נניח. אז צריך לתת לו סוג של ביטוח, שהוא לא ייפגע, נגיד. או באופן כללי, לעזור לו לעבוד על הפחדים שלו, שהוא לא יפחד להיפגע. אלא מה, שזה דורש יותר מאמץ. אז אפשרי, אין משהו שהוא לא אפשרי. אז מה סיכמנו? אמרנו ככה, דבר ראשון, לעשות חוויות טובות, חזקות. שתיים, להביא למודעות של הבן אדם, תקשיב, תהיה מודע לזה שיש לך זיכרונות רעים, אבל כרגע אני מתנהג בצורה מסוימת, נסה לפרש אותי לטובה. שתיים. ושלוש, להבין למה הוא מפחד, למה הוא מפרש אותי לא טוב, למה, מה הסיבה? לא צריך להתחיל מזה? לא. למה לא? כי לא תמיד יש את הבעיה הזאת. לפעמים זה בסך הכל, כאילו, אם אתה תתחיל להתנהג בסדר, הדברים יסתדרו. כאילו, לא צריך ללכת לי, אתה לא רוצה לפרש אותי לטוב, כי היא ככה וככה וככה. לא צריך להכניס לבן אדם רעיונות לראש. גם אם זה קיים, אל תציף לו את זה יותר מדי, כי אפילו הוא לא מבין שזה קיים אצלו במוח. כי אז אתה תגיד לו, אתה תגיד, נכון, נכון, אני מפחד, אני לא רוצה להיפגע, ועכשיו אני מפרש אותך לא טוב. אבל בדרך כלל, אנשים שנמצאים איתך בקשר, הם עדיין רוצים לשמור איתך על קשר, וכאילו הבן אדם יש לו אינטרס. עכשיו, נגיד שיש בן אדם שמפחד להיפגע, אבל יותר ממה שהוא מפחד להיפגע, הוא רוצה שתהיה לו אהבה, נניח. אז את צריך להסביר לו, תקשיב, הרצון שלך לא להיפגע, הוא גורם לך לפרש ככה. הרצון שלך לאהוב אמור לגרום לך לפרש אחרת. תהיה מודע לזה ותיתן כוח לרצון לאהוב על פני הרצון לא להיפגע. אז אם בן אדם מודע לזה, אז כשהוא מגיע לסיטואציה, הוא אומר, רגע, אני יכול לפרש ככה, אני מבין להגיד לפרש את זה לא טוב, אז למה אני אפרש לא טוב? כי ככה וככה. אבל אני רוצה יותר לאהוב. אוקיי, אז אני אפרש ככה אחרת, אני אתאמץ לפרש אחרת. הבנת? הבנו את הסיפור? כן. אם הוא נתן אישור? אתה יש לך שאלות, אתה הבנת את הסיפור? כן, לא, פשוט... חוויה של צמצום מאוד חזקה בעיניי. שכאילו, אני כאילו מרגיש שאני כאילו צריך עם כל בן אדם, כמו שאמרת, להבין אותו, כאילו, לחשוב כאילו על הדברים האלה, כאילו לחשוב
איך אני... מה הוא חושב, מה הוא מפרש, מה הוא מבין. ואיפה פה כאילו להיות אלוהים? מה? איפה פה ההרגשה של להיות אלוהים, אם אתה צריך כל כך להתאמת? אם אני צריך להתאמת... מי אמר לך שאתה צריך להתאמץ? אתה מראש אמרת, אני רוצה משהו, וצמצמת את עצמך. אז אמרו לך, אם אתה רוצה, תעשה משהו אחר. אתה מראש אמרת, אם אני רוצה שיהיה ככה וככה, מה אני צריך לעשות? אז תעשה ככה וככה. אם אתה רוצה להיות אלוהים, תגיד, לא אכפה לי שככה וככה, אבל אתה לא צריך לעשות ככה וככה, זה הכל. לא? רגע, מה הבנת? רגע, מה הבנת? אתה אמרת, אם אני רוצה ש-X יאהב אותי, מה אני צריך לעשות? אתה כבר מצמצם את עצמך. אם אתה אלוהים, אז מה אכפת לך? הוא אוהב אותך, לא אוהב אותך, כן אוהב אותך? מה זה משנה בכלל? הרי אתה גורם לו לא לאהוב אותך, וזה לא באמת משנה, רבתת מודע הוא אוהב אותך, ואין הבדל בין אהבה לשנאה, ומה אכפת לך? אתה מבין? מה אתה מבין? שבזה שאת בעצם אני רוצה משהו, אז אני כאילו בעצמי, אני מצמצם את עצמי, ואני כאילו מוריד את עצמי כאילו מדרגה של אלוהים. אז אתה צריך להתנהג בהתאם, מה שנקרא. עכשיו, אני רק אחדד עוד דבר, תזכור טוב טוב. בן אדם אוהב אותך או לא אוהב אותך, לפי אם אתה עושה לו טוב או רע, בעיניו. שמעת? דגש על איזה מילה? בעיניו. בעיניו, בדיוק. אתה צריך לבדוק מה הוא חושב שזה טוב, מה הוא חושב שזה רע, לא מה אתה חושב שזה טוב או רע. מה בעיניו זה טוב או רע. ואז תעשה את מה שהוא חושב. מה תקבל בתמורה? שהוא יאהב אותך. זה מה שרצית. מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד שאם הוא רוצה לעשות את החיים שלו יותר קלים, תגיד, תתנהג טוב כלפי, לא יודע, מבחינה אישית, תתנהג טוב כלפי כולם, אז כולם יעבור. אבל זה טוב, זה משהו סוגיות. אני חושב שיש, אנשים מקיים את המושג שלי טוב. באמת, באמת, תגיד לי, החיים מאוד קלים שאתה צריך להתנהג טוב לכולם? לא, אני אומר, אם הוא רוצה את זה, אוקיי? אתה אמרת לו כדי שהחיים יותר קלים. אבל אם הוא מראש צריך לשים לב שהוא מתנהג טוב לכולם, אז זה לא בכך יותר קלים. לא, אם זה יבוא אליו בצורה כזה אישית, פנימית, והוא לא צריך להתאמץ בשביל זה, אז זה מה שיקרה באופן טבעי. אז אתה אומר לו, אם תתאמץ שזה יבוא לך באופן טבעי, אז לא תצטרך להתאמץ אחר כך. למה אני הוא יתאמץ? אז זה יבוא לך באופן טבעי. אם הוא יעשה את זה מתוך הפנימיות שלו... איך הוא יכול לעשות את זה מתוך הפנימיות? תראה. באופן טבעי. אם הוא עוד לא עשה את זה עד עכשיו, סימן שזה לא טבעי אצלו, נכון? אז כדי לעבור למצב הזה, הוא צריך לעשות מאמץ. בדיוק, אחרי זה זה יבוא לו באופן טבעי. אז אתה מציע לו להתאמץ. קצת. וזה יותר קצת? וזה ממש שאתה מציע, אתה חושב שזה דרך יותר קצרה? אני חושב שכן. למה? אבל לעשות שינוי פנימי זה גם כן, לא הכי קל. תלוי, הוא צריך לעבור איזשהו מסור. ואז אם הוא נהיה באופן טבעי ככה, הם שלא יהיו דבש. אוקיי. פשוט. אתה רק תהיה סופרמן והכל יסתדר. טוב, שאלות על זה? כן, כן. כן, מה השאלה? רגע, זה אותו דבר גם אם נגיד שמישהו... מישהו מחויבת לצורה מסוימת. מישהו שנגיד אתה דן איתו על נושא מסוים, אז בגלל שהוא מרגיש מחויבת כלפי אישות מסוימת, אז קשה לך לנהל אותו דיון. מה, עוד פעם, מה? האם זה אותו דבר גם כן למישהו שאתה מנהל אותו דיון, וקשה לנהל אותו דיון, כי יש לו איזה מחויב כלפי אישות מסוימת. ומה אתה בא להגיד בזה? שכאילו, אז כל, נגיד, כל דבר, כל ביקורת שהבאתי, אז תמיד כאילו ברח ללמד זכות. אז? האם זו אותה שיטה גם כן? כאילו, אני צריך לדודוק. בעיקרון זה תמיד אותה שיטה. אם זה לא בדיוק אותה שיטה, במהות זה אותו דבר. מה אתה אומר? שיש לך מישהו שיש לו איזה מחויב בראש, משהו שהוא חושב שזה בטוח נכון, אתה בא לשנות את דעתו והוא נצמד למחויב, נכון? כן. מה שאתה צריך לעשות, זה להביא לו מחויב אחר. ואם הוא נאחז במחויב הזה המון, צריך לגלות למה הוא נאחז במחויב הזה, ולהסביר לו, תקשיב, אתה חושב שזה מחויב כי ככה וככה, אבל זה עצמו לא מחויב. הבנת? זה תמיד אותו הדבר.
אני צריך מה? אני צריך... אני אנסה להגיד לשוכנע אותו. כל הזמן כאילו... לא משנה מה אומר, זה מחויב ככה, זה מחויב ככה, זה מחויב ככה. אוקיי, אז? רגע, אז איך אני מטפל בזה? אני בודק כאילו מה הסיבה שהוא מחויב, שהדבר הזה מחויב עבורו. או שתביא לו מחויב אחר. או מחויב אחר. יותר חזק. אם זה מחויב הכי חזק עבורו, ללכת לבדוק בתוכך למה אתה מבלף, זה הכל. מה זה אם זה מוכן הכי חזק עבורו? מה זה הדבר הזה? אתה לא מבין למה זה לא מחויב, אז אתה תקשיב.